שלום לכולם, לי קוראים תובל, אני בת 18 ואני עושה שנת שירות פה בדרום תל אביב. אני גרה במקור ביבנה, אבל השנה אני גרה כאן בשכונת שפירה, יחד עם עוד שבעה חבר'ה, חי ביניהם. אנחנו בעצם עושים פה שנת שירות. מה זה שנת שירות? זה בעצם אומר שסיימנו ללמוד בתיכון שנה שעברה והחלטנו לדחות את הגיוס שלנו לצה"ל בשנה בשביל ללכת להתנדב בקהילה. מה שאנחנו עושים פה בעצם, בבקרים אנחנו מגיעים לבית ספר ביאליק, אנחנו חונכים תלמידים באופן אישי, אנחנו נכנסים לכיתות, מלווים אותם מבחינה חברתית ומקצועית. בשעות הצהריים אנחנו מפעילים מרכז למידה ומועדונית בשבט לעזרה בשיעורי בית, ובשעות הערב אנחנו מדריכי שכבה בשבט איתן, ואני גם מתנדבת עם נערה שחולה בניוון שרירים. אז בעצם רציתי לספר לכם למה החלטתי לצאת לשנת שירות. הסיבה העיקרית שגרמה לי לקחת את ההחלטה הזאת זה איזשהו סיפור ששמענו באחד הסמינרים בצופים שנה שעברה במהלך כיתה י"ב. הסיפור הזה הוא נקרא ילד א', ילד ב'. הוא בעצם מספר על שני ילדים שנולדו באותו יום, באותה שנה, רק שאחד הוא ילד א' ואחד הוא ילד ב'. ילד א' הוא בן יחיד למשפחה שגרה בשכונה טובה. ההורים שלו עובדים בעבודה א' ומרוויחים הרבה כסף. ילד ב' הוא ילד שהוא אחד מתוך חמישה אחים במשפחה. הוא גר בשכונה קצת פחות טובה מילד א', וההורים שלו מרוויחים גם פחות כסף. הסיפור מדבר על החיים שלהם, ובאיזשהו שלב מגיעים לשלב ששניהם מגיעים לתיכון, לאותו תיכון. הם מתחילים ללמוד, ולשניהם יש קשיים בלימודים. לילד א', ההורים מממנים מורה פרטי בשביל שיעזור לו להתקדם, ולילד ב', לא. ילד א' הולך להקבצה א', וילד ב' הולך להקבצה ב'. ככה זה מתגלגל, ילד א' מצליח בלימודים ומתקדם ומשיג ציונים ממש טובים, וילד ב' הולך וצובר פער וכישלונות וחסר ביטחון בעצמו, והוא כבר לא, הוא פשוט לא מאמין בעצמו יותר. הסיפור נגמר בזה בעצם ששני הילדים מגיעים לגיל 30, נולד להם כבר עוד ילד, לילד א' נולד עוד ילד א', ולילד ב' נולד עוד ילד שהופך להיות ילד ב'. כששמעתי את הסיפור הזה בסמינר, הרגשתי שיש משהו מאוד לא הוגן בעניין הזה. יש איזשהו חוסר צדק, והרגשתי גם שאני יכולה לעשות עם זה משהו. אני החלטתי לצאת לשנת שירות בשביל לעזור לילד ב' כביכול, להבין שהוא לא ילד ב', ולתת את התשומת לב ואת ההרגשה של הצלחה, ו... לאפשר לו בעצם להגיע למקומות רחוקים ולהאמין בעצמו ולצאת מהמעגל הזה של ילד ב' ועוד ילד ב'. אני בעצם מאמינה שעם התשומת לב שאנחנו נותנים ועם העבודה שאנחנו עושים פה, אז הרבה ילדים יכולים להצליח ולהוכיח לכולם שהם יוצאים מהמקום שהם חיים בו ומגיעים הרבה יותר רחוק.